גולם במעגל. אבל דווקא היית גולם טוב. עכשיו היא גולמת. די! אני עומדת במעגל ומביטה סביבי, אני מושיטה את ידי ובא לרקוד איתי. ביער, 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 נרקוד, נרקוד, ביער, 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 נרקוד. די, בוא נשחק משהו אחר. יאללה. רכבת אולי? כן, אני אהיה הקטר. יאללה. היי, אתם לא באות אחריי בתור קרונות? אתה לא רואה שירדנו מהפסים? לי יש פאנצ'ר. כבר סידרנו הרכבת, בואו ילדים לשבת. הקטר מצפצף, לא ייסע מי לא ישב. הקטר מצפצף, לא ייסע מי לא ישב. בין הרים ובין סלעים טסה הרכבת, ומכל החברות אותך אני אוהבת. לה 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 לה. די, משעמם אותי להיות קטר לבד. בסדר, אבל אתה לא יכול להחנות פה את הקטר שלך. אז איפה אני אחנה? על הגשר. אוי, הגשר שלי, אני לא מאמין, איבדתי את הפלטה שלי. אמא שלי תהרוג אותי. בואי נראה פלטה מופלטה. גשר מול גשר מול גשר מזהב, כולם אומרים ואחרון נשאר. מול גשר מול גשר מול גשר מזהב, כולם אומרים ואחרון נשאר. יש, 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 יש לנו דיש, הדיש שזקן ולא ארבע רגליים וגם זרת קטן. די, בואו נשחק משחק רציני, מחבואים. יאללה. איפה אתן? ציפי, חני. חפש אותי, אולי אני בראש מגדל יושבת לי על פי תהום. חפש אותי, מאחורי עמוד חשמל, חפש אותי בכל מקום. חפשי אותי במשחקי המחבואים, נמאס לי לשחק לחוד. אוף, חפשי אותי, ואחרי שתמצאי נלך ביחד, נלך ביחד, נלך ביחד. גוד, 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 בום, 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 בום. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, לכו למשטרה להגיש תלונה. לא רוצים לישון, רוצים